במגמה. מתוך 81 סדרות פלייאוף שנערכו בשיטת הטוב מחמישה משחקים, ניצחה קבוצה אשר ניצחה את המשחק הראשון, 83%. האם זה גם התסריט בסדרה הזאת? התשובות בהמשך, יוצאים לדרך. הפועל תל אביב מארחת את אשדוד, כדור ראשון של האורחים בידיים של קמרון לוק. מקאולי מקבל, סק הנרי שסיפק משחק קטסטרופלי בראשון, עם 1-14 מהשדה. מצוינת של רביב לימונד, כמו במשחק הראשון. רביב לימונד אחד הגרדים הישראלים אולי הבודדים שמסוגל לשמור על זר. סקן ובינתיים ממשיך מאחד שעצר, 0-9-3 במשחק הראשון. בועי תל אביב בהתקפה הראשונה עם רביב לימונד לטוני גפני. לוקח את השלשה, ראינו אותו קולע חוזים גבוהים במשחק הראשון, והוא עושה את זה גם עכשיו. והחוזים גבוהים ברבע הרביעי התקבלתי, כן? הוא היה 2-7 בסך הכל, אבל היו שתי שלשות רצופות. החזירו את הפועל תל אביב בפיגור דו ספרתי במצב של יתרון. טיים מקאולי, לא מצליח להשתלט שם על הכדור, אבל נגיעת רגל של מנקו השאיר את הפוזיישן בידיים של השלשה. גפני עשה את הפעולות האלה רק באמצע הרבע שלישי ומעלה. פועל תל אביב, נכון שהיא לא קבוצת שלשות, היא אחת קבוצות השלשות הכי גרועות בליגה, אבל היא חייבת אחוזים הרבה יותר טוב. משחק קודם היה ל-4-23, אתה מנקה את השתי השלשות של גפני קלה, ואת כל יתר השחקנים ביחד, רק שתי שלשות ממשהו כמו 19 נסועות. הצד השני אדם אריאל, שהסתבך בבעיית עבירות, וגם יצא בשלב מסוים עם פאול 50. צ'וברוויץ', סק הנרי ניסיון ראשון ל-3, אין אנד אאוט, כדור חוזר בהתקפה, יש מתפרצת של הפועל תל אביב עם מקניל לגפני, פתיחה מצוינת של גפני. 5 הנקודות הראשונות במשחק על שמו. עוד ניסיון מחוץ לקשת של אשדוד, מפגזה כאן בפתיחה, אדם אריאל דווקא לוקח את הכדור החוזר הזה וחומק שם רפי מנקו. נקודות ראשונות לאשדוד. אדם אריאל מול רפי מנקו זה מצ'אפ מעניין, אתה יודע למה? כי זה שני שחקנים שברד גרינברג דחף קדימה בהפועל ירושלים של שנת 2013-2014. ושני שחקנים ששיחקו בעתודה של דרוקר ב-2014. נכון, ושני שחקנים שאתה יודע, נראה שמנקו, אדם אריאל, הקריירה שלו באיזשהו מקום נעצרה, הוא הלך לגרמניה, חזר, לא מצא את עצמו, ודווקא השנה אדם אריאל מוצא את עצמו מצוין, עושה דברים נהדרים, גם קליעה, גם הגנה, והנה תראה את הריבאונד ההתקפה הזה. ג'רל מקניל כמעט מצליח לחטוף שם, אבל האימור שלו עולה להפועל תל אביב בסופו של דבר בעבירה. ריבר עומד על רצף של שני משחקים רצופים. זה בסך הכל הרצף? ניסיון לאן ליאוף. היה שמידה מרצף, זה קטן הרצף. הפועל תל אביב רצה קדימה, רביב לימונד רותח בין כולם, חודר בקלילות לצבע, זה כבר 7-2. במשחק הראשון, שני הקלעים המובילים של הפועל תל אביב הגיעו מהספסל בכלל, בנקס וטיים מקי. והפועל תל אביב קלע 10 נקודות בלבד ב-10 דקות, היום פתיחה אחרת לחלוטין. אסור לתת לאשדוד להפועל תל אביב לרוץ. אם הפועל תל אביב תרוץ, המשחק הזה ייגמר עוד לפני מה שאשדוד חושבת. אדם אריאל מחטיץ זריקה שלו ל-3, ובא טוב לאריאל, ושוב התקפת מעבר, מקניל דוחף קדימה לריבונד. זה המחיר שאתה הולך לפעמים בכל מחיר לריבונד התקפה, וזה מה שהפועל תל אביב צריכה לעשות. ברגע שהיא לוקחת את הריבונד, בטוח שיהיה לה יתרון מספרי, כי יש יותר מדי שחקנים של אשדוד בריבונד התקפה. ג'רל מקניל כבר עם אסיסט שני, במשחק הקודם היו לו 4 אסיסטים ו9 עיבודי כדור. צ'וברוויץ' מכניס שם להנרי, מקביץ את לימונד שמצליח לגעת בכדור ולהדוף אותו לחוץ. אדם אריאל הולך לריבון התקפה, קמרון לונג, אז זה יוצר יתרון מספרי, 4-2 והפועל מסיימת את זה טוב. שמונה שניות ראשון הזריקות, שוב סירה מסוכנת שם בכדור הזה. בגיעה אחרונה של שחקן אשדודי. את ההחלטה של בנאי.
הפתיחה, הקהל של הפועל תל אביב עושה את העבודה ודוחף את השחקנים שלו עם השירים שאנחנו אוהבים לשמוע. וזה ידידי יתרון השיא של הפועל בסדרה. גרינברג מרגיש שהקבוצה שלו לא הגיעה עוד, אז הוא לוקח איזה זמן. When the walls came down, I was thinking about you, about you. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. When I run out of air to breathe, it's so cold, I can see, I'll be thinking about you, about you. Sidrat Gmar NBA, גולדן סטייט מול קליבלנד, החל בלילה בין חמישי לשישי, שידורים ישירים ובלעדיים בערוץ הספורט. פועל למדה מהמשחק הראשון שהיא חייבת לרוץ, כי יש לה קצת בעיות בהתקפה מסודרת, והיא עושה את זה עם כמעט כל השחקנים. יש לה יתרון מספרי, כי אשדוד הולכת לריבאונד, התקפה לא מספיק מסודרת בהגנה. אז אנחנו כבר ב-7-0 להפועל תל אביב, במתפרצות 6-0, ואם אשדוד לא תתחיל לעצור את זה, יכול להיות שגם אשדוד צריכה לעשות איזשהו חילוף, להכניס את ג'רלד לי, כדי שיהיה לה קצת יותר עוגן בפנים מבחינת משחק ההתקפה. שתי הקבוצות חוזרות מהספסל עם אותן חמישיות. וקאולי עדיין לא שחרר זריקה, מול מטאוור ששומר טוב, ושוב מקניל חוטף. ועוד התקפת מעבר מאחורי הגב, אין וואן, פתיחה פשוט פנטסטית לג'רל מקניל. ג'רל מקניל עם משחק מזעזע ביום שלישי, 9 עיבודי כדור. אז פה הוא מנצל את זה שמקאולי מקפיץ, זה לא השחקן שצריך להקפיץ באזורים האלה. אז אשדוד שוב מאבדת את הראש, ואני חושב שהוא חייב להכניס את ג'רלד לי ונמרוד לוי, למרות שצ'ובוביץ' היה טוב מאוד בהגנה. והנה החילוף הכפול שהרגע דיברתי איתך עליו. מקאולי וצ'וברוויץ' ירדו לספסל, אבל זה יקרה בעצירה הבאה. כדור חוזר של מקאולי. אשדוד עד עכשיו על 0-3 מחוץ לקשת, 1-2. צ'וברוויץ' מול מט אווארד, לא מסתכל בכלל לכיוון הסל, נותן את זה עכשיו בסק הנרי, אווארד יוצא טוב, לימונד חוזר להנרי שמשחרר שלשה קשה על הפנים של רביב לימונד. ברוך הבא לסדרה, סק הנרי, שלשה ראשונה אחרי 11 זריקות. אבל תראה את ההגנה של אשדוד, למרות ההחטאה של רביב לימונד, הקלות שבה שחקני הפועל תל אביב מצליחים לחדור לתוך הצבע, קצת מפתיעה לאור ההיכרות שלנו עם הקשיחות ההגנתית. לא מתאים לאשדוד לראות ככה בהגנה. קודם כל, אתה יודע מה? פועל תל אביב עוד יכולה לחיות כאלה עם זריקות כאלה סוף שעון. נכון שהנרי ניצח אותה ככה במשחק הליגה שהיה פה, אבל עם הזריקות האלה אשדוד לא יכולה להגיע רחוק בסדרה. אין שטף במשחק של אשדוד. לא מנצלים את הדאבל אפים של הפועל תל אביב כדי להניע את הכדור מהר. אז עכשיו יש חילוף, יש את החילוף שדיברנו עליו, ונראה אולי ריווח קצת יותר טוב. פימנקו כבר עם שתי עבירות בשלב מוקדם. אדם אריאל מוציא לעוד ניסיון של הנרי מאותה נקודה, אותה תוצאה. הנה סק הנרי מתחמם, ואשדוד מגיע למשחק. זו כבר התקפה של כדורסל כמו שצריך, הנעת כדור מהירה, חדירה, הוצאה. סק הנרי עם הפועל תל אביב, השומר שלו רביב לימונד לא יכול ללכת ולעזור, כי סק הנרי מזכיר לך את הרבע הראשון הפנטסטי שלו אז עם 4 שלשות. שוב גפני מדייק מחוץ לקשת, 2-2. הפועל תל אביב מקבלת בפתיחה 8 נקודות מגפני, 4 מלימונד ו4 ממקניל, שמרכיבות את כל ה-16 שלה. סק הנרי אוהב כבר את החצי פינה שם. קמרון לונג, משחק מצוין, לפני יומיים 23 נקודות, 4 חטיפות, בינתיים אני הנרי, מול מנקו, יש לו שתי עבירות, לוקח אותו לחטיול. איזה סל. 8 נקודות רצופות של סק הנרי. שמאלי שהולך ימינה. אבל עד עכשיו, רק סל אחד של אשדוד גרטוביה, במהלך קבוצתי. מטאו עוד מוציא את זה לגפני, שחשב על השלשה, מעדיף את לימונה, דימה ראנר. אריאל על הריבאונד.
כבר ב-11 הפרש, אשדוד יכולה לצמצם את זה עד כדי מרחק של פוזיישן אחד עם תקלה שבשעה. הנרי מרגיש חם, הוציא לאדם אריאל, קצ'ן שוט, צר מדי, הטיפ שם של סק הנרי, גפני לא היה צריך לגעת, אבל אכפת לו, אוארד נוסר ללימונד, ששוב לוחץ על הגז, ונצל את הרדימות של סק הנרי. מה, למרות ההפתעות מקודם של רביב לימונד, יופי של משחק שלו, הוא מריץ את הקבוצה, שאנחנו אוהבים להגיד, משחק צפון דרום, הולך מהר עד הטבעת. תראה את הנתון הזה, 10-0. כבר היום הוא עבר את מספר נקודות שהוא קלה ביום שלישי. סק הנרי, ג'רד לי, שרשם דאבל דאבל של 21 נקודות ו10 כדורים חוזרים בגיים 1. טיימאוט טאוארד עושה את הפאול הראשון שלו במשחק. השלישית קבוצתית של הפועל תל אביב, וגם לדני פרנקו יש חילוף כפול. או שלא, רק בנקס עולה לשחק, טיים מקי מחכה להזדמנות שלו, טיים טראביס וורי על הפרקט לראשונה באשדוד. בורקי מגיעה ראשונה, לוי עם הסטפק, דורך על הקו שם, זה רק שתיים, אבל זה בפנים. כל כך כיף לראות את ההתפתחות של השחקן הזה, חיכינו לה הרבה, וכבר חשבנו שאולי לא תגיע. תחילת השנה שעברה אמרתי שהוא הולך להיות תקליט העונה בראשון לציון, וזה יתאחר בשנה. אדריאן בנקס, לג'רל מקניל, לוקח את השלושה מקניל, הוא חוזר בידיים של ג'רל. הנרי נטה שם, אבל המסירה שלו ללי לא מספיק טובה, והפועל תל אביב שוב יוצאת להתקפת מעבר ושוב מסיימת אותה בקלילות. אשדוד רכה מאוד, לא מנסה לעצור מתפרצות. נכון, יש את הפאול הבלתי ספורטיבי, אבל אפשר לעשות את זה בצורה מתוחכמת. הבעיה שלה זה בהתקפה, היא לא מגיעה, לא מגיעה לריווחים נכונים, לא מגיעה ל... התוקף של טראביס וורי? של מנהיים, אבל זה קשה למנהיים, של מודל. מסתכל בחסימה, הוא בא, הופה, תעמוד, תעמוד, זה מתבלמד ילד בית, אתה יודע מה, בקצלות זה סוכל לנו חסימות, אבל בנערים, אתה אומר, תעמוד, רצת לחסום, תעמוד חצי מטר, המטרה היא של המתקיף להדביק את הנחסם לחוסם, לא שאתה הולך ומעיף את הידיים לפה ומעיף את הידיים לשם. יכול להיות שברד גרינברג עוד לא קיבל עזרה מאסטר? שאלה של זמן. כמעט אחרי רבע של כדורסל, לא אופי לנו. ברד גרינברג, דרך אגב, עידו, ב-11 ביוני מתחיל את האימונים עם קוסוב. מה זה אומר? לא נח. לא. לשנייה אחת ולא מסתכל. 11 ביוני זה הפיינל פור. איך אתה קובע פתיחת האימונים על קריאת הפיינל פור, שאתה לא מאמין שאתה לא פה? טראביס ווריק, את הזריקה הראשונה שלו לשלוש. עכשיו מקי שנכנס לשחק, סוחט עבירה וגם קולע את האנד וואן. טיים מקי עם 21 נקודות אחרי שבארבעת המשחקים הקודמים ביחד היה 25, ובכלל עונה לא טובה עוברת על הגעד הזה שלקח אליפות עם דני פרנקו בהפועל ירושלים. הוא שמר את עצמו למאני טיים של העונה? כן, הוא הולך עכשיו. יכול להיות שהוא הוריד טיפה גם במשקל, אבל המהירות שלו נראה די טוב בסדרה הזאת. בזדמנות שלכם לפחות השחקן המצטיין של המשחק הזה, שלחו את שמו ואת המילה שחקן, 055-4-9-2-2-5-5, ואחת מכם או אחת מכם יוכלו לזכות בפרס. מסעדת הצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. פרויקט אוריינטד עושה אותך מהנדסת טובה יותר. SCE, מהנדסים לעולם טוב יותר. Man of Summer, מגוון ברמודות, עכשיו בחנויות ובאתר, רנואר. פועל תל אביב חוזרת ליתרון השיא שלה שעומד על 11, גיל אמיתי, על הפרקט, באשדוד. אם האנדו פליק אמון לא, מנהר מעלה את ג'רל מקניל, מסיים שתיים את החוצה. אמון לא מגיע למשחק. האמת שעכשיו הוא הגיע, בשעה טובה. נקודות ראשונות, זריקה שנייה בסך הכל. דקה וחצי לסיום הרבע הראשון בקי. עובר שם את גיל אמיתי, כדור יוצא החוצה, אמיתי טוען שהנגיעה האחרונה הייתה של בקי.
צודק. כדור יצא מהברך של טני קינט. עשר שניות ראשון הזריקות. ג'רן מקניל, יחד עם גפני, שני השחקנים היחידים שלא קיבלו מנוחה עדיין, והפועל תל אביב. תומר גינת, אתם רואים את הפלסטרים שם על הכתף, להרגיע את האזור. גם עלה לשחק. וכי עוד איבוד כדור של אשדוד שמייצר עוד מתפרצת, הפעם אבל קרמון לא מחזיר עם חטיפה מהירה. יותר מדי כידורים באשדוד, משחק בכידורים. משחק לידיים של הפועל תל אביב, שתוקפת מהר, ביינג לפעמים שני שחקנים וחוטפת את הכדורים האלה. כמה יש לנו עיבודים של אשדוד? אשדוד עד עכשיו עם חמישה עיבודים. היה לנו ביום שלישי 23 עיבודים, אז הם ממשיכים את הקצב של חמישה עיבודים ברבע. אפרופו עיבודים, ג'רל מקניל מסיים את הרבע הראשון, ללא עיבוד כדור אחד, ועם שלושה אסיסטים וארבע נקודות. דניאל איידן מקבל את ההזדמנות הראשונה שלו הערב. התקופה של אשדוד קצת תקועה, ווריק יוצא מחסימה שלי, משחרר שלשה, החטאה השנייה שלו כבר, לוי עודף את הכדור לידיים של מקי, והפועל תל אביב צריכה ללכת כאן על 2-4-1. במונד לעומת זאת, לוקח את הזמן, מסמן תרגיל. עושה את הבית שניים עם היידן. עוד פעם. שוב חודר בלי הפרעה. היידן מתקן. עוד כדור לפועל תל אביב. עוד זריקה בתוך הצבע. ובפעם השלישית זה כבר חייב להיכנס. גם במשחק ביום שלישי הפועל תל אביב היה להתמלא שלושה. עשרה כדורים חוזרים בהתקפה. קצת ריבון טובה כמו אשדוד. אתם מקים חמש נקודות. קרוד לוי, מזריקה האחרונה של הרבע הראשון, מדויק לשלוש. קרוד לוי מסיים את הרבע הזה עם חמש משלו. והפועל תל אביב, ביתרון 8, הבדל עצום מבחינה התקפית לרבע הראשון שראינו שלשום. עכשיו השאלה היא, נראה גם הבדל עצום ברבע השני לעומת שלשום, כי אז זה נגמר 30-23. שידור בחסות. קולקציית האירועים, עכשיו בחנויות ובאתר. אלדן. תמיד מנצחים, כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. קיה ספורטאז' עכשיו בגרסת אורבן טופ 1.6, בעל גג פנורמי נפתח. יש! ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי. כל משקפי השמש, הזוג השני ב-50% הנחה. קרולינה למקה ברלין. טייבקי, ממשיך באותה נקודה שבה עצר במשחק הראשון, אגרסיבית, מדויק, אחת, כבר עם חמש נקודות, והרבה אנרגיות. נכניס מהספסל של חוזרים גם לטיימקי, שממשיך לקבל את הקרדיט מדני פרנקו יחד עם לימונד, בנקס, תומר גינת ודניאל איידן. זורית של אשדוד, שטיימקי פיצח אותה יפה ביום שלישי. פיצח את זה בחדירות, לא בזריקות האלה מאבדת מ-9 מטרים. תודה ראשונה של מיקי. פיים ריבון להגנה של אשדוד. תומר גינת.
אביב, שלושה כדורים חוזרים בהתקפה, שמסדרים לה שש נקודות. עידו, אם אתה בא בתחושה במשחק מספר 2, שנצחת במשחק 1, אז אתה בא בתחושה רגועה, אתה יכול להפסיד את הסדרה. אני מזכיר לך מה קרה לחולון שנה שעברה, באה למשחק 2 בחיפה, קיבלה 30. נותן לקבוצה השנייה ביטחון, המשחקים הבאים מתחילים תמיד בסוף המשחק הקודם. אגב, רק ב-17 סדרות שבהן הראשונה... שנה שעברה היה 4 סדרות, היה 1-0, ושלוש הקבוצות שהובילו 1-0, הסיום את הסדרה. עכשיו, פה אנחנו משחקים כל יומיים, אין הרבה זמן להתאושש, אתה חייב בכל משחק, לא... אין תחושה למה באת, לא יכול להיות שאשדוד תראה כל כך רפויה מבחינתה, והפועל תל אביב גם ביום שלישי באה נכון. אתה מבחינת עם 4 נקודות רציפות, סל וירטואוזי משהו, שעובר על היתרון הדו ספרתי של הפועל תל אביב. ג'רד לי, עבירה של דני ליידון, שהחזיק אותו לרגע ביד, אבל אפשר לוותר על שיפות כאלה. שים לב, דניאל איידן, גיל... גיל זה מישהו אחר. דניאל איידן. גיל זה הגוט. נכון. קיבלת את הכבשה. דניאל איידן, ב9 דקות ביצע 3 עבירות. עכשיו כמה יש לנו? הוא על 1.5 דקות עם 2 עבירות, נכון? נכון. שהיה מגיע לו הרבה יותר קרדיט במהלך העונה. רוד לוי עם ההטייה, סיידסטפ, אינה מחתית הזריקה, אבל כל המהלך הזה נראה נהדר. סך הכל ריבאונד, התקפה שני של אשדוד, אתה רואה כמה הפועל תל אביב משקיעה בסגירה לריבאונד, וכשאין ריבאונד, לפחות הם מבצעים פאול ולא מאפשרים לאשדוד הזדמנות שנייה. רגע, הפועל תל אביב כבר עם 4 עבירות קבוצתיות. שלום מוקדם מאוד של הרבע. הנרי מוצר עוד שלשה. יוצא אותה, סקי הנרי, 3 שלשות אחרי 0-9 במשחק הראשון. בתור סיים עם 9 נקודות ו9 אסיסטים. כולם פחות או יותר מאותו אזור, 45 מעלות שם של צד ימינו. פה הפועל תל אביב, לא יודע, הכריח החילוף, אשדוד למעשה פה כמעט הכריח החילוף. גינת חף, 3-3 מהשדה. סל עוד אפסה, להגנות פה... אשדוד לא שמרה באישית, אז באזורית זה נראה עוד יותר גרוע. או איך חייב להוריד כדור ג'רד לי לווריק שחתך. שעוד לא שמעו את החדשות מהשעה האחרונה. רמי אדר חוזר לכדורסל הישראלי ויאמן את הפועל באר שבע בני שמעון בעונה הבאה בליגת העל במקום יניב בורגר. אני מניח שיש לך מה לומר על זה, אבל אנחנו נמצא את הזמן והמקום. בינתיים הפועל תל אביב בהתקפה, אדרן פינקס התחיל את המשחק הראשון מאוד אסרטיבי כשעלה מהספסל. היום אני מחכה שהמשחק יגיע אליו. לימונד עם ארבו ל3, הנגיעה האחרונה יש אותו מרגינד. רביב לימונד הוא הקלה המוביל מבחינת אחוזים של הפועל תל אביב בעונה מחוץ לקשת, עם 39%. מי שני, יודע לנחש לי? גפני. יפה. לימונד אתה טוב לשידור. וקאולי, מול 2 שחקנים, שחקר זיקה. שחקות קשות של אשדוד. לעבירה של גיל אמיטל, סרט. התקפת המעבר של הפועל תל אביב, סוף סוף עבירה טובה. וגם ראשונה קבוצתי. שוב הגנה האזורית של אשדוד, בינתיים לא מספקת קבלות. איידן בתוך הצבע, השתמש בכתף שם, לנער את דברות לוי מעליו. איפה פיזית, הפיזית של אשדוד, איפה היא? עבודות ראשונות של דניאל איידן, תראו את ההבדלים בצבע. 24-6, בערך 12 מהנקודות האלה הגיעו מהתקפות מתפרצות. יש
אשדוד עדיין נקודה במעבר, ועדיין, למרות המספרים, אלי רק 11 הפרש. כן, אבל אשדוד פה משהו בשפת הגוף של השחקנים של אשדוד, משהו באווירה בסדרה הזאת. קצת יש אולי טיפה יותר לחץ על אשדוד, אבל הם לא... נראים לי בסוג של אלם עדיין בסדרה. משחק מספר 2, כשלא הלך לו ברד גרינברג, הכניס את נתנאל ארץ, אולי הוא צריך להכניס אותו קצת, שייתן קצת מרפקים, שאתה יודע, יביא פאולים שלא שומרים עליהם. אין תנועה ללא כדור, מתקפים את הנרי בדאבל אפ, ואין תנועה ללא כדור, השחקנים נשארים בעמדות שלהם, ואז קל ללחץ לבוא לידי ביטוי. אנחנו איבוד כדור שביעי של אשדוד באנטוריה. תמיד אבל אשדוד מאזנת את האיבודים בריבאונד התקפה. היום זה לא ממש הצליח לה, רק שני כדורים כזה בהתקפה. שבע דקות לסיום הרבע, הפועל תל אביב, חובר דלים מבחינת פאולים קבוצתיים. הפועל משחקת נכון, גם נגד האזורית, מפעילה יפה מאוד את שחקני הפנים, משחק יפה בין גבוהים. נראה שנייה של נמרוד לוי. אנחנו בפסק זמן, טלוויזיה, שהפועל תל אביב שוב ביתרון השיא שלה, 11 הפרש. שיזכו לפרס מתנת ליגת ווינר סל. ראשונים, אם מתחילים, אדומים, אז קדימה, צאו לדרך. וסל ראשון לאדומים, קדימה, קדימה, זמן קצר, הכדור של הלבנים. האם אין לנו שוויון? שיעור יש לנו פה באמת שחקנים איכותיים, הם לא סתם. קדימה, זמן קצר. חסימה של הלבנים ו... ויש לנו תיקו, חברים. אתם יודעים מה, קדימה, עוד כמה שניות. חברים האדומים, אתם זוכים, כל הכבוד לכם, איזה אלופים. אתם מוזמנים לראות את השחקן המצוין של המשחק הזה, אתם יכולים גם ללכת על הילד הזה, קבוצה אדומה שלו, באמת אקסקלוסיביות. רק תשלחו את שמו, שאתם באמת להגיד את המילה שחקן, זה המספר שמופיע מיד על המסך, ואחד מכם, אחד מכם, נוכל לזכות בפרס שלו. טכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. הייסנס נותן את החסות הרשמית של מונדיאל 2018. הייסנס. להרגיש קיסריה. מגרשים לבנייה החל מ2.5 מיליון שקלים. שים לב אבל, אשדוד עברה לאשדוד באזורית, שזה שמירה מומלצת על הכנסת כדור מתחת לסל, אבל כולם חייבים לעבוד ביחד. שני הגארדים היו למעלה ולא באו לעזור על הדאבל אפ מתחת לסל על איידן. ברד גרינברג עכשיו חוזר לחמישייה הראשונה שלו. ברד גרינברג חייב לקבל במשחק אחרת והפסיקו ב-20. תשמע, נמרוד לוי גם היה טוב, הוא הוציא אותו. תראה, הסיפור באשדוד זה סק הנרי, אבל סק הנרי עובר... 5,000 היום, לא תיק 5,000, תיקון 5,000, דאבל אפים, 11 נקודות, 3 שלשות עד עכשיו, אבל כל היתר לא, לא בעניינים. איזה יופי של פיט שם, מצד דניאל איידן. נחזיר את הכדור לרביב לימונד, לימונד עולה ל-8, אלכס צ'וברוויץ', נקודה ראשונה למשחק. קלה מוביל עד עכשיו, רביב לימונד ביחד עם טוני גפני. בצד של הפועל תל אביב, באשדוד, סקנדרי, עם כמעט חצי מהסך הכול של הקבוצה שלנו. נתון שעכשיו ראינו, צריך להדאיג את ברד גרינברג, רק שתי זריקות מהקו מהפועל תל אביב. במקביל ל-28 נקודות בצבע. זה מראה יותר על אשדוד, עזוב, זה פחות מדני פרנקו, מראה יותר על אשדוד. כן, אשדוד עכשיו נראתה אזורית ועברה לישית. צ'וברוויץ' מוציא ללא.
שם מסדרון פתוח לסל, אבל הוא מעדיף להוציא את הכדור לשלושה של בן וקאולי. איידן עם עבירה שלישית עכשיו במאבק על הכדור הזה. שאיידן, אתה יודע, תמיד מתעורר אותם לקראת הפליאוף, מצליח את הפליאוף הטוב שלו בהפועל תל אביב ירושלים אחרי שנתיים. דני פרנקו סיפר תקופתו שנה שעברה בערוץ הספורט, לילה היו לנו באותו זמן שאמרנו מה עושים איתנו, הוא לא מסוגל להתמודד איתו, וגם הוא בעצמו לא כל כך מצא תשובות כשהמאמן של הפועל ירושלים. אבל לא נתן לנו מספיק קרדיט השנה, כי יש לנו ליגה של מבוכים ואשדוד היא קבוצה גבוהה. הפועל תל אביב, הפועל תל אביב היא מעל הזר יותר טוב מתי מקי. אז מקי רוב העונה, אז היא הייתה יכולה, אתה יודע, להשתמש בתומר גינת ודניאל איידן ביחד, ואז לשחק עם שלישיית זרים טובה מאחור, או אתה מבין, גם עם בנקס, ואז היה נותן לה יותר אופציות. קצת לחץ עכשיו בהגנה של אשדוד, אבל תומר גינת מתמודד איתו. בנקס מוצא את גינת, שעולה כבר לשמונה נקודות, ארבע מארבע מהשדה. הוא משחק נכון ויפה היום, לא מחפש את השלושות בכוח. עוד פעם מוסר לאמצע, עוד פעם מוסר לאמצע שהאמצע פחות. זה קנרי, אסיסט אחד עד עכשיו. אשדוד בכלל עם שמונה סלי שדה, חצי מהם של סקטורים. אתם רואים נקודת האמצע של הרבע השני. מיקי הוציא לתומר גינת. הפתעה הראשונה שלו צ'וברביץ' עם הטיפ, אבל מיקי משתלט. בנקס שקט מאוד היום, שוב לגינת בתוך הצבע שמוציא את זה ללימונת, תראה את הנעת הכדור. גם בנקס מחתיא, אבל אשר שדני פרנקו מבסוט ממה שהוא רואה מהשחקנים שלו. ביום שלישי הראיתם את הדנק של סק הנרי על אנדרי דרמונד, אז מה זה בשבילו עכשיו ללכת עד הסל? נקודות ראשונות בהתקפת מעבר לאשדוד. טעון חוזר לתשע. עכשיו, שוב לתוסיף פרטים. זה לערב הרביב לבונה, שגם שם היה טוב בהגנה, אבל שתי נקודות, באמת חוסר השפעה וחוסר ביטחון בהתקפה, והערב רביב לימונה שהפועל תל אביב צריכה ומקבל את הגדול. מקאולי לשלוש, עדיין לא עשה כלום היום בן מקאולי, לפחות קמרון לונג. קולה את הסל השני שלו בסך הכל, זרק רק שלוש פעמים היום. צריך להיות יותר מעורב, כמובן. בוודאי בהרכב כזה של הפועל תל אביב עם בנקס ומקי שלא נחשבים לשומרים גדולים. שתי נקודות ב-18 דקות, באחת משבע מהשדה, אפס ריבאונדים. זאת הייתה התרומה של לימונד במשחק הראשון, והיום זה כבר סיפור אחר לחלוטין. תודה. שהוא מרגיש הרבה יותר בנוח במגרש הביתי מול הקהל הביתי. הנקודות שלו מהקו מעלות את הפועל תל אביב ליתרון השיא שלה במשחק. מקאולי שוב לוקח שלושה. די, מקאולי היום לא הגיע. לא הגיע, למה לא שחק עם עוד לוי? תסתכל איך הוא בהגנה מתפקד למקאולי, באמת. לא מתאים לברד גריטל. פה תתרום פאול, פה תהיה טיפה אגרסיבי, לא ריבאונד הגנה, רק קחתות משלוש, רק כיבודי כדור. נו, אולי עכשיו? וולקאם. בפרצוף שלך. אולי הטובה היחידה שלו בתחילת המשחק. אחת מחמש מהשדה למקאולי. עשר שניות, רק שונה זריקות, רביב לימונד. עושה חיים היום, תראה.
תראה באיזה קלות הוא חודר, הוא מוציא לבנקס לשלוש, והפועל תל אביב כבר על 4-11 מחוץ לקשת. אשדוד היום נותנת לרביב אמונה, דוברת איתו אנדר, היא בכלל לא מנסה לעצור את הקו תנועה שלו, לא מה שראינו ממנה ביום שלישי. נזכיר שוב, 4-23 מחוץ לקשת, המשחק הראשון בסדרה. רביב אמונה חודר, עושה מה שהוא רוצה, ואתה יודע מה? אתה נפרק אולי עכשיו צריך לתאים עוד הזה. זמן לתזכר לכם את החידה ששאלנו מוקדם יותר. זה קבוצה היחידה אותה עברה אשדוד בפלייאוף בליגת העל. אין זאת הפועל ירושלים, נס ציונה, גלבוע גליל או הפועל אילת. שילחו את המילה החידה ואת תשובתכם למספר שכתבתי על המסך ותוכלו לזכות בפרס. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54. ליווייס. חוזק לו בועט! איזה גול! מפתיע כמה זה מרגיע. אמריקן קומפורט. פיפי, איך אני אגיד בשש שניות? מיזוג חכם זה אלקטרה. הנה מאמי, אמרת. אלקטרה. קולומביה, בטכנולוגיית הקירור האקטיבי, לתחושה נעימה וצוננת. קולומביה. של טוני גפני עם בן רנדון שנולד כאן בישראל עוד בתקופה שלו בהפועל ירושלים. הזדמנות נוספת שלכם לבחור את השחקן המצוין של המשחק הזה, שלחו את שמו ואת המנה שחקן במספר שמופיע על המסך בסוף השפס. כל משקפי השמש הזוג השני ב-50% הנחה. קרולינה למקה ברלין. זמן פציעות? אך MGC, מגה גלופלקס קורקום של אלטמן. אפליקציית פועלים לעסקים, לניהול העסק בקלות ומכל מקום, אפילו מהמגרש. עושה כדור מצוינת של מקולי. עושה קנרי. ממשיך לצבור נקודות בשביל אשדוד. יש לו 15 כאלה, ואחוזים מצוינים. אתה מבין, אז יכול להיות שהטיימות של דני פרנקו עזר לאשדוד לבוא עם תרגיל קצת יותר טוב ולקלוע פסל. בנקס משאיר כדור מיותר איתה עם מקרים שכבר עולה לתשע נקודות וגם מפלרטט עם הצלם, העיקר שהוא לא יורק עליו. איך היינו? עליי לא נראה לי. התלהבות ואנרגיות של כדורסל, אני לא חושב שיש שום דבר אחר, בואו לא נלך רחוק מדי. זה היה איניור פייס, לדעתי. למרות שאיניור פייס אומרים אחרי איזה דנק מעדד, לא אחרי אדואן. מפרגן היום לטיים אנקי, שכבר על מאזן דו ספרתי. עם 4-4-2. יש לו גם שלושה כדורים חוזרים. הוא ממשיך לקבל את הקרדיט מדני פרנקו עוד בסוף הרבע הראשון. יתרון C להפועל תל אביב כבר קופץ ל-15. הנרי חייב להתחיל לקבל עזרה משאר החברים שלו, אולי עכשיו אדם אריאל, גם לא. אשדוד עם 5-17 מחוץ לקשר. בנקס יוצא מחסימה, הוא אוהב את הזריקות האלה, שהוא לא מהסס בהן, שזה קאצ' אנד שוט, בינתיים אנחנו רואים את אדם אריאל תופס שם באזור המפסע בצד שמאל. אתה יודע מה, תתקן אותי, אני חושב שזה אולי המחצית הראשונה הכי טובה של הפועל השנה. היה לה, אני חושב, גם נגד הרצליה היה להם איזה יתרון גדול, אבל פשוט משחק נהדר של הפועל תל אביב. עוד חטיפת כדור, עוד מסירה. בנקס הולך כל הדרך ללאה פקל, עולה 4 רצופות, וההפרש צומח כבר ל-19, בנקס. סק הנרי מאשים עכשיו את אדם אריאל. 95% אשמת המוסר, אתה לא יכול למסור כשהוא במרחק קילומטר ממך ושהמגן צמוד אליו. תסתכל עכשיו איך קמרון לא עומד, הוא לא מוסר לו. תראה את השורה התחתונה, 19-2 בהתקפות מעבר, רוב הקבוצות בליגה לא מגיעות ל-19 נקודות במשחק שלם. זה רק מלמד על ההגנה הרפויה של אשדוד היום. תסתכל, הוא ממשיך עכשיו לבוא בטענות לאדם אריאל על המסירה הזאת. אוקיי.
של כדורסל בהיכל קבוצת שלמה. במחצית הראשונה הפועל תל אביב דומיננטית, שולטת, שוטפת ורוקדת על המגרש. מקי רוצה שלושה ראשונה, לא מוצא אותה, לא אומר כדור חוזר, אבל מאבד, כמעט מאבד, היא האחרונה שם של תום מדינת שמשתתח לפקט בכל הזדמנות, ועכשיו אנחנו רואים את לום תופס את הדרך. היה לו פציעה דומה ביום שלישי, סוג של מתיחה היה לו שם ביום שלישי. תסתכל פה, למה אתה מקפיץ? מה אתה מנסה לבוא הרבה סס? את הברך של אבא, שנכנסה חזיתית בברך של לום. שהוא בסדר בסך הכל, עדיין ראיתי ברד גרינברג מוריד אותו לספסל ומחזיר אותו כבר במחצית השנייה שיקבל עכשיו 20 דקות של מנוחה. אנחנו נקבל כמה שניות של מנוחה מיד טורניר אדידס טנגו ליג, הלהיט שכבש את אירופה מגיע לישראל ולוקח אתכם הכי רחוק שיש. אז אם יש לכם את זה ברגליים, אתם מוזמנים להקים קבוצה יחד עם שישה חברים ולהירשם באתר ערוץ הספורט. השחקן המצטיין ישחק אותה בגדול עם השתתפות בטורניר אדידס טנגו ליג העולמי ברוסיה וכרטיס לגמר המונדיאל. אדידס טנגו ליג בישראל. הרשמה עכשיו. זה לא תוספת לפחות, השחקן המצטיין, יש כבר לא מעט מועמדים, כולם מהפועל תל אביב, הסתם, שבו את השחקן ואת שמו, המספר שמופיע על המסך, שבו יש לו בפסקו. פסגות פרו, ניהול תיק השקעות דיגיטלי מ-50,000 שקלים מבית פסגות, בית ההשקעות הגדול בישראל. ילו מציגה, עגלת שטח מתקפלת ב-249 שקלים בלבד. בלעדי ב-Yellow COIL. זמן פציעות? אך. MGC, מגה גלופלקס קורקום של אלטמן. שלושה שחקנים של הפועל תל אביב בספרות כפולות. סליחה, שניים. גפני וגינת קרובים מאוד, במרחק של סל אחד, יש לשניהם 8. 13 ללימונד, 10 למקי, ו7 לאדריאן בנקס. ג'רד מקניל רק עם 4 נקודות, ותראה איך הפועל תל אביב מסתדרת מצוין, גם בלי התרומה ההתקפית שלו. עוזר לשחק עכשיו. אבל הוא התחיל את הבליץ היום. נזכיר לך, היה 14-2, לא? 13-2, כן. איזה זריקה של סכן, ובחייך, אתה יכול לבנות על זה מדינה. מי צריך להעט את הקצב? הפועל תל אביב. לקבל את כדור האחרון למחצית הזאת. מחצית חד צדדית. שני הרבעים, הפועל תל אביב מעל 25. לימונד עכשיו מחליק שם, מאבד. ווריק לא זורק בזמן, לא מסתכל על השעון. שמע, כאן קיצוני, צריך לשים לב לדברים האלה, זה חלק מהמכלול. מחצית ראשונה מסתיימת להפועל תל אביב ביתרון 18. ברד גרינברג לא יכול להיות מרוצה ממה שהוא רואה מהשחקנים שלו. דני פרנקו לעומת זאת, מחצית יוצאת מן הכלל של הפועל תל אביב, דני פרנקו יכול להיות מרוצה, אבל אנחנו יודעים מה קורה בדרייבין. אתה יודע שקבוצות לפעמים יורדות לחדר הלבשה, בדרך כלל הפועל תל אביב הייתה יורדת בפיגור וחוזרת, אבל תסתכל על המצב באשדוד. פוטס סקנרי, כמה דקות טובות של נמרוד לוי, כל היתר עדיין, איפה בצומת הדלום? משהו כזה. שוקדים בצמתים האלה. 46 מתוך 54 הנקודות של הפועל תל אביב מגיעות מהחמישה שחקנים האלה. חלוקת נקודות מוזנת, וגם במשחק נראה הרבה יותר זורם בזכות זה. אנחנו רוצים להזכיר לכם את החידה ששאלנו קודם לכן. ניתן רמז? עוד לא רמז. מי הקבוצה היחידה אותה עברה אשדוד בפלייאוף בליגת העל? האם זאת הפועל ירושלים, נס ציונה, גלבוע גליל או הפועל אילת? תשלחו את תשובתכם ואת המילה חידה, 055, 4 פעמים ניקי ברקוביץ'. פעם אחת, גיירי ארווינג שהוא ציחק בקליבלנד, הוא פייר ג'קס. ותזכו בי פרסמן. קולקציית האירועים, עכשיו בחנויות ובאתר. תמיד מנצחים, כשקונים רכב בשיטת הקנייה הבטוחה של אלדן. קיה ספורטאז' עכשיו בגרסת אורבן טופ 1.6 בעל גג פנורמי נפתח. ווינר, המציע מגוון הימורים בכדורסל הישראלי.
כל משקפי השמש, הזוג השני ב-50% הנחה. קרולינה למקה ברלין. I see dreams of green, red roses too, I see them blue. ערוץ הספורט מביא לכם את אירוע הספורט הגדול בתבל. חודש שלם של חוויית כדורגל מופלאה, עם הגיבורים והרגעים שישארו איתכם לנצח. מונדיאל 2018, מ-14 ביוני, שידורים ישירים בערוץ הספורט. לינוי אשרם ונבחרת ישראל בהתעמלות אומנותית יוצאות לאליפות אירופה בספרד. אליפות אירופה בהתעמלות אומנותית, שישי, שבת וראשון בערוץ הספורט. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. גולדן סטייט מול קליבלנד, החל בלילה בין חמישי לשישי, שידורים ישירים ובלעדיים בערוץ הספורט. It's show time. It's money time. It's big time. It's NBA time. מגזין ה-NBA לאנשים שחיים את המשחק. לשעור. מגזין ה-NBA, ימי 52, שידור ישיר בערוץ הספורט. מחצית בהיכל קבוצת שלמה, 54-36 להפועל תל אביב, שנמצאת בפיגור 0-1 בסדרת רבע הגמר מול אשדוד באר טוביה. ניסיונה לאזן את העניינים ל-1-1. עוד קבוצה שרוצה לעשות את אותו הדבר, אבל תתקל במכשול קצת גדול יותר. הנה ציונה שתארח את מכבי תל אביב באשדוד בעוד פחות מ-40 דקות, שידור ישיר בחמש ספורט וב-HD. אנחנו רוצים לעשות קפיצה ראשונה לך לב המושבה בנס ציונה, ניר קפלן, רותם ישראל, אהלן, ערב טוב. היי עידו, ערב טוב. קפלן, האם אתה יודע מתי בפעם האחרונה נס ציונה ניצחה בבית את מכבי תל אביב? בוא נגיד שזו עונה שהסתיימה מצוין מבחינת מכבי תל אביב, אז אני מניח שהם קונים תרחיש דומה, אבל בעונה הבאה, לא בעונה הזאת, כי זה כבר יורוליג בסוף העונה, אבל ההפסד כאן לא היה נעים בכלל. אוקטובר 2013, זו הפעם האחרונה, זה היה במפגש הראשון אי פעם בין הקבוצות כאן בלב המושבה. כמובן שנס ציונה תחלום לשחזר את הניצחון הזה כאן הערב כדי להשוות את הסדרה ל1-1. היה לה מעט מאוד זמן להתאושש, 48 שעות התעסקו בשחרור כמובן, ובהתאוששות בעיקר של טליב זנה שנפצע במשחק האחרון, סובל מכאבים בברך, אומרים לי בנס ציונה שהוא לא קשיר ב100%, אבל כמובן שישחק פלייאוף, אין זמן לפצועים. ועל עניין הפלייאוף דיברו גם בהכנה למשחק השני, כל עניין הגישה. נדב זילברשטיין הרגיש שבמשחק הראשון השחקנים שלו פשוט לא באו בגישה הנכונה, בגישת פלייאוף, לא נלחמו על כל כדור, והפעם הוא מרגיש שזה אחרת. הוא אמר לנו לפני כמה דקות, אני מרגיש את זה בעיניים של השחקנים שלי, אבל כמובן שיש גם דגשים מקצועיים, והדגש העיקרי הוא על הגנה. 48 נקודות נס ציונה חטפה במשחק הקודם מהצד, עבדו על זה, עשו התאמות, בעיקר התאמות גם על צ'רמי פרגו, שמבחינת נס ציונה המפתח הוא שהוא לא יקבל את הכדור בראש ובראשונה, ינסו למנוע את זה ממנו. בצד של מכבי תל אביב ינסו כמובן לעלות ליתרון 2-0. כן, נשמחו אם צ'רמי פרגו יקבל כמה שיותר כדורים במכבי תל אביב, בכלל היו מרוצים מהיכולת של כל השחקנים במשחק ההוא, אבל זו מכבי תל אביב אחרת, לפחות מבחינת סגל השחקנים. ג'ון די ברטולומיאו לא מתלבש היום, סובל מרגישות בשריר הערך האחורי, ובגלל שאנחנו בתקופה כל כך צפופה לקראת הפיינל 4, לא מסכנים אותו, והוא לא יהיה היום לרשותו של נבן ספחיה. כמובן גם שינויים בזרים שמתלבשים, לא מתלבשים. הפעם ג'ונה בולדן בחוץ, זה שון תומאס בפנים, אבל במכבי תל אביב אומרים לנו, זה לא באמת משנה. שחקנים אחרים ישחקו קצת יותר, יצטרכו לעלות רמה בהגנה, אבל מכבי כמכבי צריכה להיות אותה מכבי שראו במשחק הראשון. ישמחו לראות אותה גם הערב, ומאמינים שזה יוביל את הסדרה הזאת ל-2-0 לצד הצהוב. יפה, השעה 8:30, איך אתה אוהב להגיד? ג'אמבול? כדור ראשון באוויר. כדור ראשון באוויר. עידו, בחזרה אלינו. תודה רבה רותם וקפלן, נהיה איתכם כמובן, וזאת רק מנת הביניים שלנו.
הקינוח, או סליחה, המנה העיקרית, תגיע ב-4 לפנות בוקר. סדרת הגמר ב-NBA יוצאת לדרך, בפעם הרביעית ברציפות גולדן סטייט מארחת את קליבלנד. באו הכל ארינה עם יתרון ביתיות. בפעם הראשונה אי פעם, בספורט האמריקני. 4 גמרים רצופים בין אותן שתי קבוצות. לפי הדיווחים, אנדרי גודלה מחמיץ את המשחק הראשון בוודאות. קווין לאב עדיין בספק, אולי יש סיכוי קטן, לפי מה שטיירון לו אמר אתמול שהוא עוד ישחק, אבל קשה להאמין. שתי הקבוצות מגיעות מסדרות מפרחות של 7 משחקים. הפעם הראשונה מאז שהפלייאוף הורחב לפורמט של 16 קבוצות. ולראשונה מאז 1979. מן הסתם, גולדן סטייט עם היתרון. גם מבחינת העומק. גם מבחינת הניסיון, כשמסתכלים אחורה ל-2015, כשעוד דיוויד בלאט נימן בקליבלנד, והיריבות הזאת יצאה לדרך, אנחנו מקבלים 9 שחקנים ששיחקו באותן קבוצות, 5 בגולדן סטייט, 4 בקליבלנד. אנחנו רוצים להתכונן קצת יותר לעומק לקראת המשחק, כתבה מתוך מגזין Inside Stuff, מיד לאחר מכן נחזור עם המחצית השנייה של הפועל תל אביב ואשדוד. To Boston, ready to go for Game 7 in these Eastern Conference Finals. It's the Boston Celtics against the Cleveland Cavaliers. Crazy. I'm excited. It's going to be a big one. We're all ready for it, for sure. Hey, just 2 keys. Take care of the basketball and give it back in transition. We do that, we're going to the NBA Finals. Game 7, Boston Garden. What more can you ask for? Here we go. Good-looking start here for the Celtics in Game 7. Tatum takes off Thompson, loses him, and drills the jumper. Keep moving the ball to get great looks. We can get great looks. Okay, here we go. Walker spins in the paint, puts it off the window and in. Celtics by 12. 3-on-1 break for Boston. Rozier to the basket. Oh, blocked by James! The Cavs turning it around after an early 12-point deficit. LeBron, he was left for the basket, puts it up and in as he backed it off the window. Largest lead for Cleveland now, up by 5. Tatum drives down and throws it down! Wow! Jason Tatum has electrified the crowd. 1:20 remains in the fourth quarter. Long lead past the Hill to the basket, lays it up, he lays it in! George Hill has given the Cavaliers an 81-74 lead. Here comes James in the open court. Puts it up, puts it in! For the fourth straight season, the Cleveland Cavaliers are headed to the NBA Finals. Unbelievable 7-game series. We were just very resilient throughout the whole run. And we just dug down for one more game to keep the season going. So it's a big time win. It's the moment we all dream of as kids, bouncing a basketball, trying to win a Game 7. Game 7, we got a little laid out on the line. Just got to find a way to get a win and move on to the finals. All we got to do is do it. 48 minutes. Just us. Game 7s always have that excitement, the anticipation. But this has been a 7-month collision course. It's fitting it goes to a Game 7. It's about as exciting as it gets. With Houston at Golden State, everybody's been waiting for this series, and now we've got a Game 7. It's going to be spectacular. Let's go get him. Let's go. Let's go, guys. Go. Let's go. Let's go. Barnes still with it. Through the lane. Splits a double team. On the other side, let the layup is good. Gordon harassed by Durant. Takes him off the dribble. The line to the lane to the rim on Green. Threw it up with the left hand and scored. Across the logo, behind the back on the bounce, to Quinn who punches it with the left hand on Durant. Halfway home in game number 7. Houston up 11. Winner moving on. Loser going home. Curry cruising the baseline, throws to Bell between the legs, back to Curry, 3 ball in the corner. Curry! Hey, we know it's going to be a battle. We know it. It's battle, battle, battle. Inside, Draymond slips a pick, throws out to Clay for a corner 3. Got it!
Golden State has been doing magical things in the third quarter. Durant contested two again over Gordon. Curry throws to Durant. He slipped the pick, goes into the layup, and gets it low right. And the Golden State Warriors are on their way to a fourth consecutive NBA final. Shout out Houston, though, man. They pushed us to the brink. Number of respect. But glad we're moving on. Trying to go back to back. I see dreams of green. Red roses too. I see them blue. ערוץ הספורט מביא לכם את אירוע הספורט הגדול בתבל. חודש שלם של חוויית כדורגל מופלאה עם הגיבורים והרגעים שישארו איתכם לנצח. מונדיאל 2018, מ-14 ביוני, שידורים ישירים בערוץ הספורט. ערוץ הספורט מזמין אתכם להשתגע עם הספורט הכי מדהים בחוף. אליפות ישראל אול אין בחדורת חופים. שידורים ישירים בערוץ הספורט. When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. גמר ה-NBA, גולדן סטייט מול קליבלנד, החל בלילה בין חמישי לשישי, שידורים ישירים ובלעדיים בערוץ הספורט. It's show time. It's money time. It's big time. It's NBA time. מגזין ה-NBA, לאנשים שחיים את המשחק. וואו. לשעון. מגזין ה-NBA, ימי 52, שידור ישיר בערוץ הספורט. שים לב להבדל הגדול של רביב לימונד, משחק מספר 1, עם שתי נקודות, עם פלוס מינוס של מינוס 19. והערב, איזה משחק שלו, 13 נקודות, תוקף מהר מאוד את הטבעת, מוביל את הפועל תל אביב גם למתפרצות, וכמובן, היכולת ההגנתית הנהדרת שלו, אמנם סקנדרי עשה נקודות, אבל ראינו כמה פעמים את רביב לימונד מכריח אותו לזריקות קשות, ותקשיב, הוא שיחק גם רק 19 דקות במשחק מספר 1, היום הוא משחק יותר, מוסר יותר, נראה מאוד חד בהתקפה, וברגע שהוא משחק ככה, אין סיכוי שהפועל תל אביב תפסיד. 46 מתוך ה-54 של הפועל תל אביב מגיעות מחמישה שחקנים. בצד של אשדוד, רק סק הנרי הגיע למשחק הזה. רוד לוי עוד הספיק לקלוע 5 נקודות. חוץ מזה, כולם עם 4 ומטה. הנרי כבר על 16. לבד זה לא יספיק כדי לנצח את הפועל תל אביב בביתה. מה גם שאנחנו רגילים, העונה לראות את סק הנרי, נותן לשאר השחקנים לקחת את הזריקות במחצית הראשונה, ובחצי השני הוא משתלט. היום התסריט הפוך. רן גרינברג ודני גוט מעדיפים שאוכל כמה שחקנים שלהם יהיו בעניינים. אולי במחצית השנייה שיצא לדרך עוד כמה רגעים. 8.5 ב-5 ספורט וב-HD. נס ציונה מערכת את מכבי תל אביב. אני חושב שזה גם הזדמנות אולי לברד גרינברג. אולי אתה יודע להעיף קצת כמה דברים בחדר הלבשה כדי להעיר את השחקנים שלו. חסרה לי עבירה טכנית של גרינברג כדי להעיר את השחקנים שלו. מתן אור, חוזר הביתה. היה בחופשה. הסמן של הפועל תל אביב ב-15 שנים האחרונות. אנחנו עם המחצית השנייה שיצא לדרך, עבירה מהירה של טוני גפני. שנייה שלו. הפועל תל אביב, דני ליידן עם 3 עבירות. באשדוד, 2 עבירות לנמרוד לוי. עבר לזה, כל שאר השחקנים פאול אחד.
דאבל טים על צ'וברוויץ', הוציא את זה לאריאל, זה אומר שיש שם איזה שחקן פנוי, אבל ג'רל מקניל היום, ההגנה של פשוט נהדר. כי ההגנה היא, זה הגנה יוזמת היום, זה הגנה שלא, שמכתיבה דברים, אם זה הדאבל טים, ואחרי זה הקלוזטים המצוינים שלה לקלעים. זה ההבדל גם הגדול, המקולות ישראלים. של הפועל תל אביב, לעומת מה שהיא עשתה ביום שלישי. תראה את מקניל קוסט טו קוסט, לוקח כדור חוזר, גם הוא זה שאחראי על הזריקה הקשה הזאת של קמרון בלון עם הדיפלקשן, שהשאיר פחות משנייה על שון הזריקות. רק שש נקודות, אבל אקטיבי מאוד בהגנה, מלך החטיפות בהיסטוריה של מרקט. קולג' שהצמיח שחקנים כמו דוויין וייד וג'ימי בטלר, צריך להגיד רק שבשניים שהרגע ציינתי סיכו שנתיים במכללה ומקטין לשלים ארבע עונות מלאות. שנתיים עבירה שם של רפי מנקו, שלישית. לא מצליח להיכנס למשחק היום מנקו, עוד לא זרק. הפועל, הפועל, מנסים לפרוץ חסימות. רפי מנקו רק ארבע נקודות ב-29 דקות במשחק מספר אחת. היום. בילה 7 דקות על הפרקט בגלל שתי עבירות המקדמות. ראינו אתמול את הישון תומאס נקלע לבעיית עבירות בפועל חולון, הוא מסיים את המשחק עם 0 נקודות ו-5 עבירות ו-0 זריקות. שוב מקניל הצליח לגעת שם בכדור. לא נותן את עצמו, מקניל שומר טוב, אבל עדיין יש קוד של קהל העבירה. אם זה עבירה ראשונה, ג'רל מקניל דקה 22, הצבא של הפועל תל אביב טוב, כי בדרך כלל יש לו שתי עבירות בדקה שישית. לא, לוקח את השלושה, לא מצליח להיכנס למשחק הזה, קמרון לונג עם 4 נקודות בלבד, 0 מ-3 מחוץ לקשת. מנקו, זריקה ראשונה בשעה טובה, מדויקת. פועל תל אביב עם 5 מ-13 ל-3, אשדוד עם אותה כמות קליעות, אבל 6 זריקות יותר. הגנה אגרסיבית ואקטיבית של הפועל תל אביב. אין ווינסייד אקשן באשדוד בכלל, לא מגיעים לזריקות לא טובות. לא רוצה שצ'וברוביץ' ייקח זריקה שם משישה מטרים, מהפינה. צ'וברוביץ' בטח היה. אני חושב שהחמישה של ברד גריברג לא טובה. אני רוצה לראות את נמרוד לוי על המגרש, אני לא חושב שהיה כל כך רע. בדרך כלל הולך עם הציוות הזה של צ'וברוביץ' וקאולי, לוי ולי. פעם הוא מנסה לשנות קצת. כן, מנסה לשנות, זה לא... יצא פה קצת מפוקוס, זה היה גם משחק לשלב פה קצת את ארצי, אתה יודע. אנחנו מזמינים אתכם לבחור את השחקן המצטיין של המשחק הזה, שלחו את המילה שחקן ואת שמו, יכול לזכות בפרס. קולומביה, בטכנולוגיית הקירור האקטיבי, לתחושה נעימה וצוננת. קולומביה. יש בנק שמתאים לפרילנסרים. תאמינו לי, אני עובד אצלו. דיסקונט מתאימים לך יותר. דומינוס פיצה, נותן את החסות הרשמית של מכבי פוקס תל אביב. דומינוס פיצה, באנו לעשות שמח. איזה בלוב, מקבלים כאן. 24 הפרש כבר להפועל תל אביב. עבירה שנייה של מקניל. יש מהפועל, הוא כל כך טוב את סקר מבחינת החדירה שלו. תראה איפה הם עכשיו הציבו עזרה. הוא לא משחרר מהר את הכדור. בהנחה שהפועל תל אביב תצליח לנצח את אשדוד בסדרה הזאת, מכבי תל אביב, מן הסתם, תצליח לנצח את אשדוד ואת נס ציונה. המנהלת שריינה את חל בנור המבטחים ליום ראשון, העשרה ביוני, יום לפני הפיינל פור, כדי לפצל את שני חצאי הגמר. צדק. אבל מה עם פיינל פור? זה לא פיינל פור. כל ההצדקה של האירוע הזה... לא, אין שום הצדקה. שום הצדקה, אם אתה שואל אותי בכלל. קבוצה כמו הפועל חולון,
הייתה צריך לארח את חצי הגמר לפחות אצלה בבית. רוצה שהגמר יהיה ביד אליהו על הכיפק, למה גם חצי הגמר צריך להיות שם? בגלל שמוכרים אפשר למכור עוד 4,000 כרטיסים? אז איפה היה היתרון של הכל העונה? בנקו מתחמם, שתי שלשות בק טו בק. ההפרש ממשיך לצמוח. ברד רינברג חושב שאפשר להפסיד פה 40 הפרש ולא קרה כלום, כי זה עדיין 1-1 ואין הבדל בין 1 ל-40, אז הוא טועה. הנרי סוחט שם עבירה מלימונד, והלך לקו לשתי זריקות, ודני פרנקו מסמן שם מלימונד. מה אתה מתווכח עם דני אלון? אנחנו מובילים ב-27, עזוב את זה עכשיו. רפי מנקו, 2-2 מחוץ לקשת, אחרי מחצית ראשונה עם שתי עבירות זריזות, מובלים נקודות וזריקות. מזכיר לנו את היכולות שלו. נתנאל ארץ נכנס בפעם הראשונה היום. Too late. Too late? כי הוא היה אמור להציל את זה? לא, אבל תקשיב, אל תשכח, אתה משחק כל יומיים, אתה רואה שלא הולך. אתה רואה שהקבוצה לא באה, הקבוצה לא שומרת, לא מרביצה כמו שאשדוד הרביצה כל העונה. דקה 12-13 תעלה אותו, קצת, אתה יודע, לעצור איזה מומנטום של הפועל תל אביב עד ההפסקה. פלייאוף 2018 נמשך מחר עם עוד שני משחקים, ב-1:20, הפועל אילת מארחת את חולון. אחרי שהפסידה במשחק הראשון 83-89. אתה שחק בשבע בבוקר אחרי קליבן גולדנסטיין. כן. כמה באחד. לעשות רצף. כן. בין המשחקים דאבל אדר בשעה 16:00. משחק היותר מסקרן, אם תשאל אותי, גלבוע גליל. וערכת את הפועל ירושלים אחרי הניצחון שלה אתמול 85-78 בארץ. וכניל חודר רואה שם את מנקו שמרים יד חופשי לגמרי, ורפי מנקו, אתה יודע מה זה, איט צ'ק. יש לו שלוש שלשות בשתי דקות. אשדוד ויתרה על המשחק הזה כבר. שיקה לעבירה שלישית של מקנין, כל השלוש בשלוש דקות האחרונות. כל אסתרון שרקי, אלון, אתה זוכר מה היה לו עם מקנין? כן, על כל שלושה של מקנין, אני זוכר טוב, כי הייתי שם שידרתי כאן בגמר הגביע, בין שמינית גמר הגביע, בין הפועל תל אביב לבני הרצליה. ואת ג'רל מקנין שקיבל עבירה טכנית, בעודו התפרץ לכיוונו של דני אלון, ואז הורחק מהמשחק, שלב מוקדם מאוד שלו. מאחורי הסל, שמה, יש איזה 50, יש איזה 100 גלים. הם מפחדים מהצלמים שלהם. אשדוד עדיין מחפשת סל שדה ראשון במחצית הזאת, יש לה שתי נקודות מהקו בארבע דקות. עדיין מקניל קצת מאבד ריכוז. כל העבירות האלה ששרקו לו, ועכשיו רפי מנקו מקבל עבירה רביעית, תופס את הראש. הוא מקבל טכנית, עכשיו אין לי ספק בכלל. מקבל טכנית ומישהו משהו מזרק שם מקבל את הפרקד. מקבל עזרה לעזרה. מסמן לשופטים לראות שיש לו ארבע עבירות. לא בטוח שהפאול. אני לא חושב שזה עבירה, ואני גם מבין את התגובה של מנקו, התסכול הזה, במשחק שבו אתה נקרא לבעיית עבירות בשביל המוקדם. וגם ההתקפה הזאת מראה לך כמה אשדוד משחקת בכיבור. חטפת את הכדור, הרי טבעי שכולם התנפלו עליך, אתה גם באמצע, איפה שכל ההגנה יורדת, שחרר את הכדור. אשדוד הייתה על שתי נקודות אחרי 4.5 דקות ברבע הראשון, היא על 4 נקודות אחרי 4 דקות ברבע השלישי, אבל כל הנקודות האלה מהקו. פועל תל אביב כבר מעבר לגבול העבירות הקבוצתיות. לימונד ומנקו נשאר על הפרקט למרות 4 עבירות, רוצה את מקניל שמחליט את השלושה, עוד הוא חוזר של נמרוד לוי. זה היה הריבאונד הראשון של נמרוד לוי היום. הנרי
יוצר מגע, עם שליקה, יש נקודות. בנקס מתכונן לחזור. בנקום וזריקה בקיבור. זה אף פעם לא פשוט. עצי לבד. עוד חטיפה של צ'רל בפנים, איזה שחקן הגנה. ללימונד, שוב, מתחיל את המהלך בעצירה הגנתית, מסיים אותו בפעולה הנכונה בצד ההתקפי. תראה את המספר הזה למד, 23-2. וואו. קודם כל אני אגיד לך את האמת, במגרש באשדוד, ויזואלית קשה לרוץ. זה אשדוד עם כל הגודל שלה, ולא פשוט לשחק שם במגרש הזה, אבל פועל תל אביב פיצחה את הסיפור של אשדוד, מבחינת הסגירה נהדרת לריבאונד התקפה חוץ במקרה הזה. פיצחה להיום. פיצחה להיום. אני חושב שגם ביום שלישי היא הייתה רוב המשחק יותר טובה מאשדוד. אשדוד איבדה 23 כדורים, לא השתוללה מספיק בריבאונד ההתקפה ועדיין ניצחה את המשחק. משחקה של הפועל היה כדור אחרון לנצח אותו גם. מה קורה שם? ג'רלד פיל לנט אוארד. כל השחקנים שם קופצים ומכניסים את הקטנה שלהם וזה לא נעצר. רד גרינברג נכנס למגרש לנסות להרגיע את השחקנים שלו. משחק של 24 הפרש, אנחנו לא אמורים לראות דברים כאלה. נכון, לחץ, ותראו את רביב לימונד מדמם באזור הגבה שם. נכון שיש לחץ ונכון שבסדרות שחקנים מתחילים למאס להם אחד מהשני, אבל זה טיפה יותר מדי. ג'רלדי לוקח את הכדור. מט אוארד. מט אוארד צריך להיות מורחק. ואני אסביר לך. מה שקורה בין מט אוארד לג'רלד לי זה התחיל מהמשחק הקודם. יש ביניהם דם רע, הרבה במפים. בוא נראה את זה שוב, ראינו כבר מה מט אוארד עשה. הוריד לו את הראש, תקשיב. בוא נראה מה קורה אחרי, שהוא מוריד את ג'רלד לי את הראש. כן, ג'רלד לי יורד. בואו טוב, ממש. עכשיו תראה את לא קופץ עליו. עכשיו הרגל שלי. בום, על הראש שלו. מועד בפנים של אוארד, שניהם צריכים להיות מוחקים. נכון. עוסק הנרי ולימונד שם, הנרי בכלל מנסה להרחיק את לימונד מהאזור ועל הדרך בטעות מכניס לו מכה לאזור הגבה. שופטים הלכו למוניטור, יבדקו, ואני לא רואה איך הם מקבלים החלטה אחרת מאשר להרחיק את שני השחקנים האלה. חסימה כאן שלי, השתתחות על הפרקט לגיטימית של מקנין ולי, ופה מט אוארד פשוט הולך לענף אחר. גם קאמרון לא עובר, לא... וג'רלד לי עם רגל שמאל כאן, תראו בתחתית המסך, בום! מכניס לתוך הפרצוף של מט אוארד, לימונד ואנרי שם. כל העשרה מורחקים או שמונה? לא, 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 לא כולם מורחקים, אלא שניים שהיו מעורבים בתגרה. כל השאר ניסו להפריד, ניסו להרגיע, נכון שזה נראה קצת יותר אלים, אבל כשלי ואוארד משחררים מגרופים וביטות לכל כיוון, אז יש ריקושטים. פשוט מכוער, ומה שג'רלד לי ממשיך גם מכוער לא פחות. ראית רביב לימונד עם סקנרי גם בצד שם. כן, כן, אבל אם אתה תראה את זה שוב, חמוד ככל יכולתך פה. רביב לימונד ניסה להרחיק ולהרגיע, אמנם עשה את זה בצורה קצת אגרסיבית. תראה עכשיו סקנרי גם, הנה לימונד רץ, והנרי מנסה להרחיק. ולימונד שם נופל, והנרי נדחף גם על ידי דפני. והנרי תופס אותו ומנסה להרגיע אותו, אתה רואה את הסיבובים שלו? קמרון לוק גם מנסה להרגיע שם. רוד לוי לא באמת היה אקטיבי בתגרה הזאת. הקטע, אתה מבין? ב-NBA הרי מכנסים מחר ומרחיקים למשחקים פה, בעלת המשמעת של הדודי. היה פעם איפה אולי, אתה מבין? אני מבין איך זה מצחיק אותך. זה עצוב, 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 עצוב. כל ה...
איזה תקרית מיותרת. רגע מגדיר אולי של הסדרה הזאת. אבל שהוא תופס לו את הראש, כן. מנסה להוציא אותו במקום, ואז הוא נשכב, כאילו אין לו קשר לאירוע. שיסתפק בבלתי ספורטיבי את הסטרון, אני לא מאמין. לא יכול להיות שיש כאן רק עבירות בלתי ספורטיביות. צריכות להיות כאן שתי הרחקות עוד לפני שמתחילים לנסות להבין אם יש טכניות או בלתי ספורטיביות לשחקנים אחרים שככה נכנסו שם לגובה הרעיות. ללימונד ולסק הנרי, ואני חושב שעכשיו הגיעו הרחקות. מה? לא, אני חושב ששניהם לא על המגרש. שים לב, מט אוארד וג'רדי לא על המגרש. הוא חקו. לדעתי שניהם הוא חקו, כן. מחכים לקבל את האישור הרשמי, למרות שאנחנו רואים את ג'רלד לי יושב על הספסל עכשיו. חוזרים לשחק כדורסל עם זריקה קילומטר של גפני על סוף שעון. אדם עוני נכנס לשחק מספר 4 באשדוד. שלוש, מחטיא, כדור חוזר בידיים של גינת. לפי העדכונים שאנחנו מקבלים, מט אוארד וג'רלד לי על הספסלים, לא הורחקו. הוראה של השופטים, תוציאו אותם. ולא נשארו עבירות לחובתם. אני לא חושב שיכול להיות דבר כזה. הכל יכול להיות. לא, לא, אם הם... תראה, שחקן מורחק, צריך להיות מורחק משדה המשחק. לא יכול לשבת על הספסל, נכון? אז הם לא הורחקו. אבל כנראה... זה אמיתי? אסטרון נתן הוראה לשני המאמנים, תוציאו אותם. מה זאת אומרת הוראה לשני המאמנים, תוציאו אותם? לפעמים יש את זה, אין מה לעשות. לטובתכם. הם הלכו מכות. בסדר, רידו. על פרקט של מגרש כדורסל. אוקיי. והעונש שלהם זה ירידה לספסל? אז יש לנו, יש בה גם פוליטיקה בכדורסל, אתה לא יודע? לא. לא שיש פוליטיקה במהלך משחק, בטח לא באירוע כזה, שבו שני שחקנים מעורבים, שניהם צריכים להיות מורחקים, אנחנו לא הולכים פה לצד כזה או לצד אחר. אז איך יכולים להגיד לך שזה, כל עוד זה היה מאבק על הכדור? איזה מאבק על הכדור? אוארד תפס את הראש של ג'רלד לי, ג'רלד לי בעט לו בפרצוף. אני מנסה להביא לך את העמדה של השופטים, מנסה. אתה לא תצליח למצוא אותה. אין פה שום היגיון בהחלטה הזאת. חסכו אבל, תקשיב. המנהלת הפסידה פה 25,000 שקל, אתה יודע. 12,500 שקל לכל מורחק, היטל. אתה אומר שהם בצד של ארגון השחקנים פשוט. למרות לוי, מהלך יפה. עולה לשבע נקודות, סל ראשון שלו במחצית השנייה. אדריאן בנקס, מהצד השני, עולה למאזן דו ספרתי. שלושה שנייה, 10 נקודות שלו. היתרון נשאר על אזור ה-30, 25. משחק עבר להיות ליגת קיץ. ארצי. לוקח את השלושה, לא פוגע בכלום. אשדוד כבר על 5 מ-23 מחוץ לקשת. פועל תל אביב ועולים אחוזים טובים, 8 מ-20.
קבל תיקון, 9-21. שוב בנקס, מהצד השני, שוב מדייק אדריאן בנקס. אנחנו ב-30 הפרש להפועל תל אביב, שחיטה. וקולי חוזר לשחק, מוסר את זה ישר לבנקס, שישלים 8 נקודות רצופות עכשיו, אחרי שנראה 21. במשחק הראשון, הוא כבר על 15 במשחק השני, ואנחנו בהפרש השיא של הפלייאוף עד עכשיו. אפילו לא לוקח טיימר במצב הזה. בדיוק אותו הפרש שבו מכבי תל אביב ניצחה את נס ציונה. האמת שזה הפרש השיא גם בליגה. הניצחון הכי גבוה היה של ראשון לציון בחוץ על הרצליה לפני כמה שבועות, 169. אז קיבלנו 32 לטובת מכבי תל אביב. הפועל תל אביב יכולה לעבור את המספר הזה. תמשיך לשחק באותה צורה. אשדוד ויתרה ההתמודדות הזאת בשלב מאוד מוקדם, לפחות מבחינת שפת הגוף של השחקנים. זה נראה אבל מהדקה הראשונה של הסדרה שהפועל תל אביב רוצה יותר את הסדרה. זה נמשך גם היום, ולא יהיה פשוט לברד גרינברג, אין לו עוד הרבה זמן כדי להרים את השחקנים שלו עד מוצאי שבת ב-9. מגדיל, לא מצליח להשתלט על הכדור החוזר אחרי שהחתים. אדם עוניק מוציא את אשדוד קדימה. נמרוד לוי החזיר לעוניק. טובה לנמרוד לוי, לא לקח אותה. וקולי. פיצ'ם את גפני. קטסטרופה, קטסטרופה. לוקח אופנסיב ריבאונד. יש לו נקודות, מנסה להשלים 3 מהקו. דבר קולי היום 5 נקודות בלבד. שני עיבודים. ריבאונד אחד, כל זה ב-14 דקות. מינוס 20, פלוס מינוס. אתה יודע מי מוביל לשלילה את הפרק? קמרון לוק, מינוס 25. גם הוא לא בא היום. 4 עיבודי כדור. איש אחד בהפועל תל אביב, הולך לזרוק פעמיים. דני זילברשטיין, ידידנו, ניסח את זה יפה מאוד בטוויטר. לפני שנמשיך את העניין הזה, לצערנו הרב, אנחנו נאלצים לעבור לשידור ממצלמה אחת, גם במשחק השני של הסדרה הזאת. הצלמים שלנו בעמדת השידור המרכזית שוב סופגים יריקות. איפה המאבטחים? תן לי לתקן אלי, נשאר עם המצלמה הזאת. הצלם שספג את היריקות, הצלם שבוקע מתחת לסל של הפועל תל אביב, בצד שאנחנו רואים עכשיו, מתחת לכל האולטרס. ההבטחה שם כנראה לא באמת הצליחה לרסן את חלק מאוהדי הפועל תל אביב, וגם לא אנשי המועדון, ניסו בכלל. הצופים ממשיכים לקבל את זווית הרגילה של מנה מצלבים משחקים, אז אולי הם פחות הרגישו בהבדל, אבל מבחינתנו, מבחינת עמיתנו, פשוט עצם בגרון. הזדמנות נוספת שלכם לבחור את השחקן המצטיין של המשחק הזה, מכירים כבר את התהליך, בסופו יש פרס. המבצע ענק! קונים סלון מתכוונן אמריקן קומפורט ומקבלים LG 55 אינץ' מתנה. כמו בביטוח הרכב, גם בהלוואות, פשוט להשוות. וובי, משווים וחוסכים. ליז פור יו, מחירה, ליסינג, השכרה. ליז פור יו. ליגת הכדורסל היחידה בעולם, עידו, שצלמים מקבלים יריקות. היחידה בעולם, שלא לא נותנים להם לעשות את העבודה שלהם. לא, עורך כל הדרך ונעצר בעבירה. עבירה
סוף רבע שלישי 28 הפרש והפועל תל אביב ולשקוד באר טוב יחד ההודעות מיד לשוק לרבע מספר שיתוף עם פעל הפייס בקרב על הכרטיס הראשון לפיינל פור. הקלעי הראשון שלנו הוא אלעד צמח. אנחנו עם תחרות הקלעי של המדינה, 2018 בשיתוף מפעל הפייס, המנצח מבין שני המתחרים הבאים, עולה לפיינל פור. אלעד צמח, בן 16 מרמת גן, יזרוק ראשון, אחריו נועם פרץ, בן 18. שווי ציון. ארבע, ונדוזר. שש נקודות, עמדה שנייה. שמונה, עשר, וואו, 12, 14 וכדור זהב, 14 נקודה על העמדה השלישית, להתרכז, שבע עשרה, 20 וכדור זהב, 24 נקודות לאלעד צמח. המתמודד הקלעי השני שלנו הוא נועם פרץ. נועם, אתה מוכן? כן? אז צדק. אחד. שתיים. שלוש. ארבע. וכדור זהב. שש נקודות, עמדה שנייה. שמונה. להתרכז וכדור זהב 11 נקודות עמדה שלישית זו הולך להיות צמוד 15 ויש לנו עולה לגמר המנצח שעולה לגמר לפיינל פור הוא אלעד צמח כל הכבוד אלעד איזה אלוף הזדמנות נוספת שלכם לענות על החידה ששאלנו מקדם יותר מהקבוצה היחידה אותה עברה אשדוד בפלייאוף בליגת העל ירושלים, ציונה, גבעת הגלילות, הפועל אילת שלחו את תשובתכם במספר שמופיע על המסך ואת המילה חידה ותוכלו לזכות בפרס מקלט אלפי ישראלים כבר הקשיבו לי הצטרפו למהפכת הליסינג הפרטי של שלמה חסכו כסף וגם כאב ראש מובילים, מועילים, יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות דני, דנדן, דנדוש? מה זה משנה? הלוואות לכולם זה קל. 19, 20, 20 גרם חלבון עם הפרסק, יום לגו, הפרסק. לראות כאן, להרגיש שם. עם נבחרת המסקים הגדולים של סמסונג. רבע רביעי יוצא לדרך, הפועל תל אביב ביתרון 28. מכבי תל אביב ונס ציונה יצאו לדרך בעצמן 5-4. הקבוצה של אדם זילברשטיין בקו הרבע בתוך המשחק. פה את תל אביב עם מקי, בנקס, גינת, איידן ורפינן. צד השני אדם מונינג, נמרוד לוי, טרוויס ווריק, בן מקולי ונתנאל ארצי. רפימנקו נחסם שם. והנה התקפת מעבר נדירה של אשדוד בסך הכל סל שני במתפרצת. עכשיו, שאלה שלי אליך. האם אסטרון אמר לפרנקו ולגרינברג תוציא אותם עד לסוף המשחק? בדיוק. זאת אומרת, נרחיק אותם בצורה אלגנטית. יפה, הגדרת את זה יפה. אני חושב שהם צריכים להיות מוחקים שני משחקים לפחות שניים. זה אם יהיה דוח של שופט, אתה לא מכיר את זה פה? צריך דוח של שופט, צריך דוח. מזכיר את מקרה ספאחיה ואשדוד מכבי תל אביב? זוכר, זוכר. אם השופט לא כותב, הוא לא מועמד לדין. אני חושב שבליגה שאתה צופה בלילה ומשדר אותה בלילה יש את ה... בזמנו הירות טון, אני חושב, נכון? כן. אז הוא היה בא בוחן את צילומי הוידאו מהמשחק ואומר 1, 2, 3, 4, 5, 6 בבית. ואני מזכיר לך שהיה שם אחד הסיפורים הגדולים היה על שחקנים של ניקס שקמו מהספסל ולא שיחקו במשחק מספר 6 נגד שיקגו שזה היה קריטי, אז אני חושב שזה היה גמר אזורי וכל אם מחטיא את השלושה, אני זוכר תקרית אחרת בפיניקס לדאלאס
שבה הייתה תקרה. כבר לא מדבר איתך על רון ארטס שקפץ לקהל וקיבל שמונה משחקים. הוא חיכור לאחר מכן. לא, בסדר, זו סיטואציה אחרת לגמרי. בסדר, לא. אנחנו לא יכולים, תשמע, גם אני חוטא בזה לפעמים, ואנחנו לא יכולים להשוות את הליגה שלנו ל-NBA ולנסות למצוא את הקווים המקבילים, כי אין באמת כאלה חוץ מהכדור הזה שהשחקנים משחקים. האמת שאתה יודע אפילו... תראה, יכול להיות ש... תראה, לא בטוח שאני יודע. עידו. מקי, סוחט עבירה מטרוויס ווריק. לפעמים זה פתרונות שאתה... תקרא לזה פתרון יצירתי או משהו כזה. שני השחקנים. לא הרחקתי אותם, אבל עד הסוף הם בחוץ. חלוקת הנקודות בפועל תל אביב. 19 לאדריאן בנקס, 15 ללימונד, 12 למקי, גפני עדיין עם השמונה שלו מהרבע הראשון, מקניל עם שמונה, גינת עם שמונה, מנקו עם 9, ועוד 3 נקודות של מט אוארד ו-2 של דניאל איידן. אנחנו בדרך למשחק שני רצוף שבנקס ומקי מובילים את הקלעים של הפועל תל אביב. התחלתי להגיד לך אבל... משהו לפני ש... תקרית האלימה התחילה להתרחש, או הקלעי של המדינה, איזה מסירה של קולי. דניאל זילברשטיין כתב את זה בטוויטר, שאדריאן בנקס הוא השחקן הראשון בליגת העל שעבר מלהיות זר שלא תורם, זר שתורם כמו ישראלי, לישראלי שתורם כמו זר. הוא עשה את המעבר הזה בשנה אחת. בנקס בתקופה הכי טובה שלו בהפועל תל אביב. וזה ניכר. גרבג' טיים אחד ארוך, עם עוד 7 דקות ו-20 שניות לשחק. עוד חטיפה של בנקס, שופטים נותנים לו להמשיך לרוץ ולא שופטים לעבירה של עונג. בנקס כבר עם 21 נקודות, בדיוק אותו מספר שהעמיד לפני יומיים. תראה את האחוזים, גם 8-9 מהשדה, כולל 4-5 מחוץ לקשת. פנטסטי. קנרי גם לא שיחק מאז התקריב, נכון? כן. ולימונד גם. יכול להיות שהוציא את כל הארבע? כן, תשמע, אנחנו היינו ב-24 הפרש לזכרה. הייתה תחושה כבר שהמשחק הזה גמור. שני המאמנים מעדיפים להרגיע את הרוחות. תומר גינת, מחתים בתוך הצבע, מאבק שם על הכדור החוזר. ארצי משתלט עליו. דבי, חתית את הניסיון ל-3, אבל תראה, נכנס לשחק, וקולע גם נקודות ג'ימי. הוא עבר להיות עוזר מאמן. מקדונלד, הוא הגיע... הייתה לו איזושהי בעיית... לשחק, ואז הוא נפצע. אז היה לו גם איזושהי בעיה עם הלב, לא? הוא פה? הוא פה, יפה. פה לכמה דקות של גרבג' טיים. מתאזרח, למי שלא מכיר. עזרתי לימים שהייתי בליגת נוער, שהייתי מאמן שחקן, הייתי. אתה היית מאמן שחקן בליגת נוער? כן, כבר בנוער הייתי מאמן שחקן. מה, בליגת הבתי כנסת של הנוער? לא, לא, לא. בליצור גבעתיים פיתרו את המאמן. שמו אותי בתור שחקן, מאמן, מאמצע עונה. כשהיית בגיל נוער? בגיל 16 וחצי. ציירתי על מחברת, אף אחד לא הבין אותי אז. שנה אחרי זה חזרו על אותו תרגיל, אבל הקבוצה כבר התפרקה באמצע העונה. ביזיון של ליצור גבעתיים. לא, גוליגה, אל תלכלך.
מה זה ירדו ליגה? אני שידרת אותה בחמישיות, שדחפת? לא, לא, לא שכחתי. קודם כל, ליצור גבעתיים המיתולוגית זה ליצור אילן גבעתיים. מי נותן לילד בגיל 16 וחצי להם בקבוצת נוער? אדוני, אני לא עליתי כסף. פסק זמן כשהפועל תל אביב משייטת בדרכה לאזן את הסדרה לאחת אחת. עוברת 25 בכל אחד משלושת הרבעים הראשונים. אשדוד עדיין לא קלה 20 באף רבע. I'm a big man, I'm like in the game, just give me the ball, and I just do the same, pull up to the court, and they all scream, you know I ain't alone, yeah, I'm on my shit on team. מפתחות לרכב מסוג שברולט. נמצאו. אתם מוזמנים לבחור את השחקן המצטיין של המשחק הזה, שילחו את שמו ואת הבלה שחקן, ואולי תזכו לפרוס בנית. יונתן, יוני. ג'וני? מה זה משנה? הלוואות לכולם זה קל. ביסלי מאץ', גם ביסלי וגם פיצוחי. בא בטוב מול המשחק. Be the one with the real urban Jeep. Be the one with the Jeep Renegade. עולים לימונד עם החבישה אחרי התקרית עם סקנרי שגרמה לעבירות בלתי ספורטיביות של השניים, אבל איכשהו באופן בלתי מוסבר מט אוארד וג'רד לי שממש שלחו מכות על הפרקט יצאו בלי כלום. 20 של הפועל תל אביב היום מספקים 55 נקודות, 21 מהם של אדריאן פרקס. יכול להיות ששופט שמרחיק שחקנים גם נכנס, המשחק שלו הוא כל מוזמן. אבל אם זה מכניס כסף למנהלת, אז אולי הוא מקבל... שהמנהלת תקנוס את טסטר. לא, זה כמו פקחים. על כל הרחקה שקבלים איזושהי תוספת. גרינברג רגוע לספסל, יותר על המשחק הזה. הקבוצה שלו היום היא 20% ל-3, 5-25, ועם 63% ל-2, 17-27. היידן. יש לזה קודם, אני לא יודע. תראה, זה שהוא לא הרחיק את השחקנים, אני לא יודע, אסטרמן עוד חושב שיש הרחקה אוטומטית. אין הרחקה אוטומטית. לא, יש לך שאלה. אתה לא יכול להשפיע לסדרה. אין ועדת משמעת. אני מניח שאוקרסטרון בקיא, מתכנסת, תקשיב, ועדת המשמעת הרי זה ביום חמישי, זה יום חמישי הבא, שאולי הסדרה נגמרת, אולי, וקבוצות גם יגידו שלוש שעות לפני משחק חמש לא מתייצבות, אז בואו נדחה את זה בעוד שבוע. אלי, תעצור את זה. עזוב, אתה מכיר את זה. כל הפרסות של הכדורסל הישראלי. מה אתה רוצה? אז אתה רוצה שירחיקו אותם ויעמידו אותם לוועדת משמעת? אם המשחק נרגע... ספי שמש שורק לעבירה טכנית על פן גרינברג במצב של 78-77 במשחק הראשון, והוא לא מחליק אותה למרות הסיטואציה על הפרקט והתוצאה, אז אין שום סיבה שהתקרית אלימה... אבל שים לב לתוצאה... שני השחקנים לא ינשו. עידו, שים לב לתוצאה, המשחק נרגע מאז. אין... אחת המטרות בהרחקה, בעבירות בלתי ספורטיביות, שהמשחק שגולש לפסים לא ספורטיביים יירגע. כבר הריאקציה קרה. זה לא משנה, אתה מצדיק את השופטים. אני לא מצדיק, אני רק מנסה להביא תימוכים למה שהם עשו. המשחק לא היה חם לפני זה. הוא היה שרבי. בנקס עם המסירה לתומר גינת, בדוק חוזר של דניאל איידן. ווריק הולך ללא הפרעה בשתיים. על הפרקט בפועל תל אביב שחר אמיר. שחר אמיר היה נהדר בסדרת גמר הנוער. פחות אולי במשחק אחד, אבל יותר במשחק שתיים ושלוש.
הגיל הביתי, שתי נקודות ועבירה. הנה המשחק הזה אולי הסתיים באזור ה-20, אבל הוא הרגיש יותר כמו 40. זה הנקודות העונתי של הפועל תל אביב, נרשם במחזור השמיני בבית מול ראשון לציון, 95-86 זה נגמר. היא לא רחוקה משם היום. נגד הרצליה הם לא קלו ב-99? נגד הרצליה הם הפסידו בסוף, לא, בסוף אמצע אפריל. 91-78. אבל נראית טוב מאוד בבית, סוף סוף הפכת הדרייבים למבצר בסיבוב השלישי, גם בחוץ הייתה טובה. אבל מזכיר לך את הניצחון על חולון ב-24 הפרש, מזכיר מכבי, נגד הרצליה היה בלואו, תמי האמצע הרבע השני, גלבוע הם ניצחו בבית. אתה הולך להיות הניצחון השמיני ברציפות של הפועל תל אביב בבית, אתה יודע, זה הקבוצה האחרונה שניצחה אותה בדרייב? דרך קבוצת שלמה? אשדוד? אשדוד? בבקשה. תקשיב, זה המשחק מספר 3, הוא המשחק של הסדרה כרגע. לא רואה מצב שאשדוד מנצחת במשחק מספר 4. הזדמנות אחרונה לבחור שחקן מצטיין למשחק הזה, שלחו את שמו ואת המילה שחקן למספר שמופיע מטה, ואחד מכם או אחת מכם יכולו לזכות בפרס. תשובה. פיפי, איך אני אגיד בשש שניות? מיזוג חכם זה אלקטרה. הנה מאמי, אמרת. אלקטרה, מובילים, מועילים, יעילים, פעילים, ניהול תיקי השקעות. מנור המבטחים, קרן הפנסיה הגדולה ויציבה בישראל. ישראל. תהיו בטוחים במנור המבטחים. שלוש דקות וחצי אחרונות של כדורסל. שתי הקבוצות כבר עם העיניים למשחק השלישי בסדרה, שיערך ביום שבת, בשעה 9 בערב. שידור ישיר אצלנו. במקביל ב-9:10, מכבי תל אביב תארח את נס ציונה. לקראת סוף רבע ראשון בחלב המושבה, כתומים ביתרון 27-23. ניתאי נכנס, מוסיף עוד 2. כל 5 הנקודות של גיל אמיתי במשחק הגיעו בדקה 2 האחרונות. מעט מדי, ממש מאוחר מדי. גם נועם חסון מקבל את הדקות שלו בהפועל תל אביב, מאבד את הכדור בניסיון הראשון. ארצי מכניס שם את הכתף והפרפק שלו. מה, אתה לא בשני המאמנים המריצים שעון? הוא כבר צריך להתכונן אותה. יש לך דקות קצובות כבר עד המשחק הבא. הקשת. כמה אוהדים של הפועל תל אביב רצו לקפוץ עכשיו עם שחקן הנוער של המועדון, שהיה טוב מאוד בסדרה נגד מכבי תל אביב, למרות שהיא הסתיימה בניצחון של הצהובים. דניאל אדי נפרד מהמשחק הזה, מקבל את מחיאות כפיים עידוד מהאוהדים וגם את לחיצות הכיף המסורתיות.
32 הפרש, ירד ל-20, אשדוד ברבע הזה על 21 מול 13 של הפועל תל אביב. הפועל נוסעת למשחק הבא במומנטום אדיר. לא רק במומנטום אדיר, עם מנוחה לרוב שחקני המפתח שלה לכל אורך החצי השני, ונועם חסון דורך על הקו שם. הוא מעלה את הפועל תל אביב ל-96 נקודות, שיא עונתי לקבוצה של דני פרנקו. האתגר הבא הוא להגיע ל-100. ווריק, אתה עושה את האפנאנדר, לא מצליח לסיים. וקיר רואה בפינה את נועם חסון, מוסר את זה לרפי מנקו. סליחה, את שחר אמיר שמוסר לרפי מנקו. יכל להוריד את הכדור לשחר אמיר מנקו פה. דקה אחרונה של כדורסל, בהיכל קבוצת שלמה. נתנאל ארצי, מטפס כבר ל-9 נקודות. אבל לא מצליח להניח את הכדור בתוך החישוב. תקופה אחרונה של הפועל תל אביב במשחק, טיי מקי, אחד מהשחקנים המצטיינים של דני פרנקו, גם היום וגם במשחק הראשון. 14 נקודות, 6 ריבאונדים, 4 אסיסטים, תומר גינת עולה לדאבל פיגרס עם 10 נקודות ו5 כדורים חוזרים. הפועל תל אביב על 98 מול 77 נקודות של אשדוד באר טוביה, שלא צריכה לזרוק, וגם לפי שפת הגוף של השחקנים לא תזרוק. זהו זה, הפועל תל אביב משווה בסדרת רבע גמר פלייאוף 2018 ל-1-1 עם ניצחון מוחץ 98-77 בבית על אשדוד באר טוביה. ניצחון שמיני ברציפות לדני פרנקו בהיכל קבוצת שלמה. בעוד 48 שעות שתי הקבוצות יפגשו שוב בהיכל הקריה באשדוד. משחק קריטי שהמנצחת פה תהיה קרובה מאוד לפיינל. אני הייתי עולה נותן ללימונד כזה. אדריאן בקס בסופו של דבר נבחר לשחקן המצטיין של המשחק הזה. 21 נקודות, 8 מ-9 מהשדה, 3 אסיסטים, 3 חטיפות ובדד 26. יופי של משחק לבנקס, יופי של סיום עונה לבנקס. אבל בנקס היה גם טוב ביום שלישי. השינוי הגדול בהפועל תל אביב היום זה רביב לימונד, השתלט על קצב המשחק, ההגנה שלו על סקנרי. ראינו שם את הספונסר של הקבוצה. אדריאן, do you want to say something to the fans? Just thank you, תודה רבה, we love you, we know you love us. It's 1-1, let's keep fighting. Thank you. צריך לתרגם את החצי הראשון של המשפט של בקס. ראינו שם את דיוויד קולבר, שהוא אביו של אשתו של אדריאן בקס והסבא של התינוק שלו. בא לברך את החתן שלו על עוד משחק מצוין. הגיע הזמן לפתור את החידה ששאלנו אתכם במהלך השידור הזה. מי הקבוצה היחידה אותה עברה אשדוד בפלייאוף בליגת העל? אלי, תן לנו את התיאור המפורט. 2012, אשדוד מקום שביעי. תזכיר לי מי היה ג'נרל מנג'ר רק של הקבוצה הזאת באשדוד אז? זה עורך דין אחד. עורך דין אחד, אוקיי. מקום שביעי, מנצחת את גלבוע גליל, מקום שני, עולה לחצי הגמר וגם עולה לגמר. אז אחד שפתר את זה, או אחת שפתרה את זה, זכתה בפרס תשורת. ליווייס, חנות הדגל, שרונה ופקטורי 54. ליווייס. חוזק לו בועט, איזה גול! מפתיע כמה זה מרגיע. אמריקן קומפורט. פיפי, איך אני אגיד בשש שניות? מיזוג חכם זה אלקטרה. הנה מאמי, אמרת. אלקטרה. קולומביה, בטכנולוגיית הקירור האקטיבי, לתחושה נעימה וצוננת. קולומביה. זה מה שהיה לנו הערב במשחק מספר 2 בין הפועל תל אביב לאשדוד. קבוצה שדני פרנקו חוזרת הביתה, שם היא לא הפסידה כבר 7 משחקים ברציפות. והיא ממשיכה באותה מגמה, אלי, פתיחה מוחצת, 13-2 כבר אחרי 4 דקות, ושם פחות או יותר המשחק גם נגמר. על משחקים כאלה, אתה יודע מה אנחנו הכותרת?
היה צמוד עד שריקת הפתיחה. כי הפועל תל אביב באה מהפתיחה, לחצה, רצה, כל הליכה לריבונד התקפה של אשדוד, שהפועל תל אביב יצרה ממנה יתרון מספרי, היא עשתה מזה נקודות, אשדוד לא בהגנתית, רביב לימונד היה פנטסטי, שלשות, אסיסטים, הריץ יפה מאוד את הקבוצה, וגם שחקני הגל השני, גם מקי ובנקס שעלו, היו שותפים לחגיגה הזאת, הפועל כבר עלתה ליתרון של 30 בדקה 23, ואז הגיע הסיפור הזה של המשחק. ב-68-44, לקראת סוף רבע שלישי, מקניל משתתח על כדור, לין נאבק איתו, ואז מט אוואר פשוט לופת את ראשו של ג'רנדי שבועט כאן ברגל שמאל בפרצוף של מט אוואר. סקנרי קצת דוחף, ניסה להפריד בהתחלה, יצא לו מרפק לכיוון של לימונד שפתח לו את הגבה. בסופו של דבר, שתי עבירות בלתי ספורטיביות ללימונד ולהנרי, ג'רנדי ומט אוואר פשוט נכון, עברו לספסל ולא קיבלו שום עבירה. המשחק נגמר באותם דקות, ואני מציע טוב טוב לשופטים של מוצאי שבת, אחד לגילי כהן, לשים לב לעימות הזה בין ג'רלד לי לאווארד, ולעשות הפרד ומשול כבר מההתחלה. תראה את רשימת הקלעים של הפועל תל אביב, ושחקן אחד שלא נמצא כאן הוא ג'רלד מקניל, שגם קלה 8 נקודות ומסר 8 אסיסטים היום, 2 חטיפות, גם הוא עם משחק הגנה פשוט נהדר. דניאל איידן תרם 6, סך הכל הרבה שחקנים של הפועל תל אביב בתוך המשחק הזה, ודני פרנקו יכול להיות מרוצה.